טוב, נתחיל. נדבר היום על משתנים מקרים רב-ממדיים, אבל כמו שרשום בכותרת, תכלס שניים, שני ממדים. נראה גם דוגמה בדידה ורציפה. אז אני רגע מזכיר שמה שראיתם בהרצאה לגבי משתני מקרים רב-ממדי, שבמקרה הבדיד מגדירים פונקציית הסתברות משותפת, pxy, או קראתם לזה גם f, לא משנה, אני נוטה לסמן את זה ב-p קטנה, pxy, לא f קטנה, כי זה אוטומטית כבר אומר לי שאני יודע שאני מדבר על משתנה בדיד, וזה כשיש לי f קטנה אני יודע שאני מדבר על משתנה רציף, של הסכמות. אם המרצה רושם את שניהם f, תרשמו את שניהם f גם, זה לא משנה, ככה, מה אתם עושים. זה עניין של נוחות שלי. אז פונקציית הסתברות משותפת pxy, זה בעצם ההסתברות ש-x יקבל את הערך u ו-y יקבל את הערך v. עכשיו פונקציית ההסתברות השולית, מה זה הסתברות שולית? אז זהו, עד היום כשדיברנו על משתנים בודדים, אז פשוט דיברנו, אמרנו פשוט פונקציית הסתברות, אבל כאשר הקונטקסט של הבעיה זה שיש כמה משתנים מקריים, ואנחנו עוסקים בחישוב של פונקציית ההסתברות שהיא משותפת שלהם, אז לרוב מציינים הסתברות שולית כדי לחדד את זה שאני מסתכל על פונקציית ההסתברות של אחד מהמשתנים בקונטקסט של בעיה שיש בה כמה משתנים. זה עניין של מינוחים פשוט. אז כאשר אני מתעסק עם פילוג שהוא עם כמה ממדים, אז כשאני אפנה ואדבר על פילוג של כל משתנה בנפרד, אני בדרך כלל אכנה אותו פילוג שולי, בסדר? כדי רגע לציין שזה חלק מפילוג של כמה ממדים. עכשיו איך אני משיג פילוג שולי של אחד מהמשתנים, פה עשיתי לדוגמה של x, אבל על אותו משקל הייתי יכול לחשב את זה עבור y, אני בעצם סוכם את ההסתברות המשותפת על המשתנה האחר, אני סוכם על כל אבים, את ההסתברות המשותפת ואני אקבל את הפונקט של x כפונקציה של u, בסדר? למה אני סוכם כאילו? כן. אפשר לעשות, ראיתם אולי גרפית איך זה נראה? צריך לשאול את עצמך ככה, נגיד ההסתברות ש-x יהיה שווה נגיד לערך נקוב נגיד 0. עכשיו אתה יודע את ההסתברות המשותפת, אתה יודע את ההסתברות של, זה תכלס מה שאני אגיד לך עכשיו, זה פשוט סדר שונה של הסתברות שלמה. זה הסתברות שלמה, אז תחשוב על זה ככה, אתה יודע את ההסתברות המשותפת, מה זה ההסתברות הזאת? זה להגיד ש-x שווה ל-u ו-y שווה ל-v, זה להגיד גם זה קורה וגם זה קורה, במילים אחרות. אז להגיד ההסתברות ש-x שווה ל-u, כאשר יש לך את זה ביד, זה קורה וזה כל האופציה. נכון, אז אתה בעצם עושה הסתברות שלמה, אתה סוכם כנגד כל u אפשרי על כל הרכיבים, זה כמו שנעשה הסתברות שלמה מה שאתה רואה. אתה יכול לפרק את זה בעוד שלב, הרי כנגד כל u אתה עושה את הסכום הזה, אתה יכול את זה לפרק להסתברות מותנית, אתה יכול לעשות x שווה ל-u בהינתן y כפול הסתברות של y. אז זה ממש הסתברות שלמה, אני תחזור כמה זה ממש, זה נובע מזה, כי לדעת מאורע בודד צריך לסכום כנגד מאורע אחר על כל האופציות שלו. מקרה רציף, במקרה הרציף יש לנו פונקציית צפיפות משותפת, ומסתכלים אותה ב-f קטנה, ובעזרתה אני יכול לחשב הסתברויות על אזורים, אם היא מוגדרת מעל איזה תחום מסוים, ואני רוצה לחשב את ההסתברות ש-x ו-y יקלו בתחום d מסוים במישור, זה עושה אינטגרל כזה דו-ממדי. ועל אותו משקל אני יכול להגדיר פונקציית צפיפות שולית. כשאני רוצה את פונקציית צפיפות שולית של x, אני עושה אינטגרל על כל הממשיים על המשותפת. אמרת צפיפות והסתברות אותו דבר? לא. זה אותו דבר? פונקציית ההסתברות זה במקרה הבדיד. בדיד, רציף. במקרה הרציף אתה עוסק בצפיפות, בסדר? בצפיפויות. במקרה הבדיד אתה עוסק בהסתברויות. עכשיו, אם רוצים לחשב את השולית, לא משנה של x, y, שימו בהתאם, הייתי עושה לחשב את הצפיפות של y, הייתי עושה אינטגרל על הצפיפות המשותפת, אבל לפי משתנה דיו, לא לפי dv, סוכם על כל ה-x. עכשיו, שונות משותפת, קובריאנס, ראיתם את זה?
ראינו את זה כבר נראה לי פעם קודמת. לא עשיתם את זה משהו. חישובים של התוכלות. אז מה זה קובריאנס? זה התוחלת של x כפול y פחות מכפלת התוכלות. עכשיו, כל אחת מהתוכלות, איך אני מחשב? תלוי אם זה בדיד או רציף, אני אעשה אינטגרל סכום, במקרה הבדיד אני אעשה סכום v של v, v של x, אני אעשה את התוחלת של x, אני אעשה x פי x, נכון? סכום על הכל, אינטגרל x fx, אני רוצה לעשות תוחלת לפי משתנה. הדבר הזה, אתם תראו את זה גם בקורס הבא, קוראים לזה בדרך כלל קורלציה. הדבר הזה קוראים לו קורלציה. תוחלת XY. יש לך קורלציה ויש לך אותו קורלציה, נכון? כן. למדתי את זה. זה לא רלוונטי. כרגע לקורס. במקרה הבדיד, אני מחשב את התוחלת XY ככה. במקרה הרציף בסגול, מחשב אותה ככה. זה במקרה הרציף. במקרה הבדיד בכחול, אנחנו עושים סכום כפול על U ו-V. אני רץ על כל הערכים האפשריים של U ו-V, זה סכום כפול, שמתי אותו בתמצות סכום אחד. אני עושה U כפול V כפול הסתברות המשותפת. אם זה המקרה הרציף, אז אני עושה אינטגרל כפול. כל U V. זה גם אבל של X, כן, זה גם של X. זה במקרה הרציף, במקרה הבדיד. זה עשיתי עם צבעים שונים. בסדר, בואו נתחיל, אם יש שאלות לגבי זה. נתחיל תוך כדי דוגמאות, אז כמה ריבוע, להגיד כאילו כל המישור. נצא כל פיסת נדל"ן על הלוח הזה. גיל אחד. לנו ככה. כמה אנשים שנכנסים אני רגע אסביר, רשמתי את זה ככה קצת מתומצת. השאלה היא כזאת, אומרים לנו ככה. נניח שמספר האנשים שנכנסים ביום לחנות מסוימת מתפלג פואסונית עם פרמטר למדה, ואז אומרים לנו להראות שאם האדם שנכנס לחנות הוא גבר בהסתברות P, ומן הסתם אישה בהסתברות P, אז צריך להראות שמספר הגברים שנכנסים לחנות ביום מסוים מתפלג פואסונית עם פרמטר למדה P, ומספר האנשים מתפלג גם פואסונית עם פרמטר למדה 1 פחות P. בסדר?
הבנת את הרעיון? תחזור על זה? טוב. אז צריך להראות, לנו ככה, ידוע, מה ידוע לנו? ידענו שהפילוג של כמות האנשים שנכנסים לחנות ביום, פרואסונים, להראות בעצם שגם, שאם אנחנו יודעים שבהסתברות P, האדם שייכנס הוא גבר, ואחד פחות P הסתברות שאישה תיכנס, אז להראות שמספר הגברים מתפלג גם פרואסונית, אבל עם פרמטר למדה P, ומספר אנשים מתפלג עם פרמטר למדה אחד פחות P. לא יודע, בואו נתחיל רגע, ונפתור את זה נראה לי כמה הגדרות שזה מסודר, בואו נעשה את זה. בסדר, עכשיו אנחנו מביאים אותה. העונה עושה את החלק הזה כדי רגע לנצל את האזור הזה להגדרים. בואו נגדיר ב-Z, Z, יהיה אנשים שמתכנסים חנות ביום, נכון? מה אנחנו יודעים על זה שהוא מה? כן, אנחנו רואים שתי שורות הראשונות. יפה, מתפלג פרואסונים פרמטר למדה, נכון? זאת אומרת, במילים אחרות, פונקציית ההסתברות של Z, Z של T, מישהו זוכר איך זה נראה? D במינוס למדה, D בחזקת T. לא זוכר? נראה, אמרתי. אז זה פונקציית ההסתברות של זה, נכון? פונקציית ההסתברות. ההסתברות של פילוג פואסוני. יפה. זה משתנה בדיד, אני אזכיר לכם, פואסוני זה פילוג בדיד, זה אולי נראה לכם רציף. פה זה... היא עצרת. זה מספר האנשים שנכנסים לחנות. יפה. מה אני יכול... פואסוני זה סופר, זה משתנה של סופר, הגאות. נכון? סופר את כמות האנשים שנכנסים, סופר משהו, זה בדיד, זה לא... לא יכולים להיכנס לך 2.3 אנשים. זה בממוצע, אבל לא כמספר שאתה סופר אותו. בסדר, זה מספר אנשים שנכנסים לחנות. בואו נרשום, נעשה עוד שלב. אז עם זה אתם מסכימים איתי? בואו נגדיר מספר הגברים. זה למדתי לכפות בחזקה. אם עושה לכם למדה פרספקטיב. כן, בסדר, אז בואו נגדיר רגע ש-M זה מספר הגברים, W זה מספר אנשים שנכנסים לחנות ביום מסוים. עכשיו את כל הקשקשות הזאת. אנחנו צריכים איכשהו להראות שגם הפילוגים של M, מה שדורשים מאיתנו זה להראות שהפילוגים של M ו-W הם פואסונית גם, אבל לא עם פרמטר למדה, אלא עם פרמטר למדה P ולמדה של למדה אחד פחות P. פרמטרים אחרים, זה הכל. שוב? לא, צריך לעשות סדר. צריך לחשוב רגע מה קורה פה. אז אנחנו יודעים שמה? אנחנו יודעים שבסופו של דבר, מספר האנשים שנכנס לחנות למה הוא שווה בלשון M ו-W? זה ועוד זה. אז מספר הגברים ועוד מספר אנשים זה מספר הכולל של אנשים שנכנס לחנות, נכון? יפה. אוקיי, אז בעצם אנחנו יודעים ש-Z זה הפילוג של הסכום. זאת אומרת, זה הפילוג של הסכום שלהם, אבל אני רוצה את הפילוג של כל אחד בנפרד להראות. שוב, מה שאנחנו רוצים להראות, מעניין אותנו הפילוג של הגברים והפילוג של הנשים. אנחנו לא יודעים. זה אנחנו צריכים להראות בנפרד. אנחנו יודעים את הפילוג של הסכום שלהם. זה משהו אחר. מסכימים איתי רגע על הדבר הזה? על? זה מה שאנחנו צריכים למצוא.
זה מה שאמרנו פה, הראו שאם האדם שנכנס להיריון, בסופו של דבר הוא אמור לך להראות משהו לגבי הפילוג של כמות הגברים שנכנס וכמות הנשים שנכנסת, נכון? זה מה שדובר פה, מה שביקשו לך להראות. כן. אבל מה שאתה כן יודע, אז אתה יודע את זה על הסכום. אתה יודע את הפילוג של הסכום. זה בעצם סכום הגברים ועוד סכום הנשים. סך כל האנשים שנכנסו, נכון? זה מה שאתה כן יודע. כי אמרת שזה המספר האנשים באופן כללי. יפה. בדיוק. זה הפילוג של הסכום שלהם, אתה רוצה את הפילוג השולי של כל אחד בנפרד. אז כדי למצוא את הפילוג השולי של כל אחד בנפרד, אולי בוא נסתכל, ננסה למצוא ביטוי לפילוג המשותף שלהם. בסדר? בואו נרשום את זה רגע. ההסתברות של M ו-W, דברים נשיים, היא כפונקציה של G. זה בעצם לפי ההגדרה, אני ארשום שוב את ההגדרה רגע שברור מה אנחנו מדברים, זה ההסתברות שיש לנו בסך הכל I גברים ו-J נשים. זה ההסתברות המשותפת. בסדר? המטרה שלי זה שאנחנו, שוב, אני מחדד, אנחנו יודעים את הפילוג של הסכום, אני רוצה את הפילוג של כל אחד בנפרד, M ו-W. אמרתי, רגע, בוא נסתכל, כי מה שהכי דומה לסכום זה אולי המשותף, בוא ננסה על המשותף, עכשיו בין המשותף לסכום. ובנוסף, אם אני יודע את המשותף, לפי מה שאני יודע פה, אני יכול לסכום כל פעם על I או J ולמצוא את הפילוג השולי, נכון? כשיש לי את המשותף אני יכול למצוא את השוליות, אין לי בעיה. יפה. בואו נעשה עוד שלב. בואו נשים לב רגע מה אפשר לרשום פה בהמשך. אני יכול לרשום את הדבר הבא. אני יכול להגיד, בהינתן ואני יודע כמה אנשים הגיעו, בואו נרשום את זה ככה. אני ארשום את זה ואני אסביר את זה תוך כדי תנועה. אני רושם Z בקיצור, Z זה בעצם M ועוד W, זה רשום פה M ועוד W, זה מקרה, זה כפול. זה אמרת זה חיתוך, נכון? עכשיו מי שמזנה כבר רואה שזה נוסחת הסתברות שלמה. מה שעשיתי, אמרתי בואו נסתכל על הסתברות המשותפת, נסתכל על זה כמאורע אחד, אני מתנה אותו במאורע פעם אחת במאורע מסוים ובמאורע הפוך שלו, פעם ש-Z שווה לסכום שלהם ופעם ש-Z לא שווה לסכום שלהם, זה מאורע משלים, נכון? בואו נסביר רגע קודם כל מה, בואו נבין קודם כל שהנוסחה הזאת נכונה, עכשיו אני אסביר רגע מאיפה זה כבר, איך הגעתי לזה. אז אתם מסכימים איתי שאני יכול לרשום את המאורע הזה כמותנה במשהו, כפול ההסתברות של ההתניה, זה בעצם ההסתברות של החיתוך של הכל פה, נכון? וההסתברות של אותו מאורע שאני רוצה במקור, מותנה בהיפוך של זה, במה לא זה, נכון? כפול ההסתברות של במה אני מתנה. עכשיו, למה עשיתי את זה? ואני יודע ש-M ו-W בסופו של דבר נסכמים ל-Z. ואם אני יודע, בהינתן ואני יודע שנסכמים ל-Z, דבר ראשון. דבר שני, אני יודע מה הפילוג של זה. אני יודע לחשב את ההסתברויות האלה, אני יכול לחשב. נכון? אני יודע מה זה Z. כן? אני נותן להסתברות ש-Z שווה ל-I ועוד J, אז אני מציב במקום T, I ועוד J. אני יודע לחשב את זה. יפה. אז את Z אני יודע להתעסק איתו, אני יודע את ההסתברות של הסכום. אני רוצה איכשהו לקפות אותו על ההסתברויות של כל אחד בנפרד. ומה אני עוד רואה פה? אני רואה פה משהו יפה. קודם כל, אני רואה ש... לעולם כל מרחב מדגם, אתה תחלק אותו לכל מאורע A שתרצה, ולא A. לא משנה מה רשמתי. לא משנה מה זה A. תמיד מרחב מדגם זה A ולא A. למה אני רוצה שלוש? כי אתה רוצה שיהיה לך הסתברות שלמה. עוד פעם, המשחק עם Z הוא בגלל זה שאני יודע את הפילוג שלו. ובגלל שהוא גם קושר לי את ההתנהגות של כל אחד בנפרד. עכשיו אנחנו רגע נראה עוד איזה צעד 2, ותבינו רגע למה עשיתי. שהוא שווה לערך אחר.
זה המשלים כאילו שאתה אומר? כן. שני פרמטרים כלליים, מפה. אני רוצה את ההסתברות השולית של M ו-W. זה להגיד, תסתכלו כאן, הדבר הזה, להגיד M ו-W של I ו-J, זה להגיד מה ההסתברות ש-M שווה ל-I ו-W שווה ל-J. I ו-J פרמטרים כלשהם. שמספר האנשים ביום היה, הגברים היה 10 ומספר האנשים היה 12. לא יודע, זה איזשהם אינדקסים, זה מספרים שלמים כלשהם. בסדר? פונקציה שלהם אנחנו פותרים את הדבר הזה, זה פונקציות של I ו-J. עכשיו, כשאני מתנה בזה, אני אומר שהוא I ועוד 1, אז בעצם את זה אנחנו תכף נראה איך אנחנו תופרים את זה, הביטוי הזה, זה הביטוי העיקרי פה, אבל תסתכלו, את זה אני יודע לחשב, את זה, שזה יהיה שווה ל-I ועוד J, ההסתברות הזאת אני יודע לחשב, אני מציב פשוט במקום T, I ועוד J, כנ"ל גם כאן, אבל שימו לב, מה קורה פה בביטוי הזה? בהינתן וכשידוע שסך כל האנשים שנכנסו לחנות לא I ועוד J, אז מה ההסתברות שכמות הגברים זה I וכמות האנשים זה W, ש-W זה J? 0, למה? כי לא יכול להיות, אם לא נכנסו I ועוד J אנשים לחנות, לא יכול להיות שכמות הגברים הוא I וכמות האנשים הוא J. אילולא הדבר הזה היה מתקיים, זאת אומרת, כמות הגברים זה I וכמות האנשים זה J, אז הסכום שלהם נעזל. אני יודע שזה לא מתקיים. אז ההסתברות הזאת נופלת, הצד הזה במשוואה נופל. נשארים, בואו נעשה סדר נוסף. אנחנו נשארים רגע עם ההסתברות, עם ההסתברות הזאת. הסתברות על זה שווה ל-I. אז אם אחד הסכום הורדנו. עכשיו, אמרנו את זה אנחנו יודעים לחשב, אם נדע איך לחשב את זה סיימנו, נכון? יש לנו את המשותפת, מהמשותפת אני יכול להשיג את השוליות בקלות על ידי סכימה, נכון? כן. אתה יכול, אפשר לעשות את זה ספציפית פה, אני לא צריך, כי זה יש לנו מבטל במכפלה פה, אבל הייתי עושה סכום של זה, הייתי עושה סכום מ-0 עד אינסוף, והייתי עושה לסכום את כל ה-T מ-0 עד אינסוף, חוץ מאשר I ועוד J. כן, או אחד פחות ההסתברות שזה יקרה, נכון? כן, של זה יקרה. כי זה המשלים של זה, אז אם אני יודע לחשב את ההסתברות הזו, אז אני אעשה אחד פחות את זה. יכול לעשות סכום אינסופי. כן, זה לא משנה, אבל תכלס אני לא צריך לחשב את זה, כי יש לי פה את הגורם המכפלה הזה. כי אם, עוד פעם, אם אני יודע שלא נכנסו לחנות I ועוד J אנשים, לא יכול להיות שנכנסו גם I גברים וגם J נשים, נכון? כי זה אוטומטית אומר שלא נכנסו לי I ועוד J אנשים, בסך הכל. אם הסך הכולל הוא לא I ועוד J, אז לא יכול להיות ששתי פרטים שמרכיבים את הסכום יהיו I ו-J כל אחד בנפרד, כי זה יהיה סותר, אז ההסתברות לזה 0. יפה, עכשיו בוא נסתכל על הבוכתה הזאת, זה מה אנחנו יודעים לחשב, בוא נסתכל על הבוכתה הזאת. עכשיו בהינתן שאני יודע שנכנסו לי I ועוד J אנשים לחנות, מה הסיכוי ש-I מהם גברים ו-J מהם נשים, שבדיוק החלוקה ככה, זאת אומרת, נגיד נכנסו לחנות 100 אנשים, מה הסיכוי שבדיוק 10 גברים ו-90 נשים? נגיד, שימו מספרים אם זה לא מתחבר לכם. אז נגיד בהינתן שנכנסו 100 אנשים, החלוקות פה יכולות להיות שונות, כן? זה יכול להיות כמו שאמרתי, נגיד זה 100, זה 10, 90, 20, 80, יכול להיות כל מיני מספרים, 12 ו-88, יכול להיות כל מיני חלוקות. אבל אנחנו רוצים משהו נקוב, אם זה איזשהו מספר, אז איך אני יכול לחלק את זה בשני צמדים ספציפיים? אז מישהו יש רעיון, אם אני אומר לכם שנכנסו לחנות I ועוד J אנשים, או נכנסו, שימו מספר קונקרטי, נגיד 10 אנשים, מספר שזה יותר נוח, יותר קטן, לא 100, נגיד 10 אנשים. מה הסיכוי שנכנסו בדיוק I גברים ובדיוק J נשים? לא, אבל מה התהליך שמסתתר פה? יש פה ממש תהליך של בחירה, ממש כמו איזה פילוג בינומי כזה, נכון? תחשבו על זה ככה. כן, אני יודע שסך הכל, שנייה, אני יודע שסך הכל היו לי I ועוד J אנשים שנכנסו. אז מתוך I ועוד J אנשים, כמה אני צריך לבחור גברים? I. מתוך I ועוד J אני צריך לבחור I גברים. נכון? והנה עוד פעם, אני יודע שנכנסו לי I ועוד J גברים אנשים לחנות. אני צריך לבחור מתוכם I גברים, נכון? אז בואו נעשה את זה ככה. בהינתן, אתם מסכימים איתי שבהינתן שאני יודע שיש לי I ועוד J אנשים, לבחור גבר מתוך I ועוד J, לבחור I גברים זה הבחירה, נכון? לא אכפת לי סדר, רק לבחור את ה... יפה. מה ההסתברות לבחור גבר? פי, נכון? נתון בשאלה. שייכנס גבר, אז זה פי בחזקת I, כפול ההסתברות
ללא לבחור גבר, זאת אומרת לבחור אישה, 1 פחות P. אז 1 פחות P, עכשיו אני יכול לרשום פה I ועוד J פחות I, או פשוט J. זה סוג של בינומי כזה. אז אתם מסכימים איתי, אז ההסתברות הזאת היא שווה לגודל הזה, למה? כי בהינתן שאני יודע שנכנסו I ועוד J אנשים, אני רוצה, כן, אני מחשב את ההסתברות הזאת, ההסתברות הזאת זה זה. למה? כי אני עכשיו מפרט. אם נכנסו סך הכל I ועוד J אנשים, אני שואל את השאלה, בהינתן שאני יודע שנכנסו I ועוד J אנשים, מה הסיכוי שדווקא I גברים ו-J נשים? אז אני בעצם צריך לבחור את כמות הגברים מתוך סך הכל שאני כבר יודע, בהינתן I ועוד J, צריך לבחור I גברים מתוכם. מה ההסתברות לבחור גבר? זה לעשות P בחזקת I, זאת אומרת מתוך ה-I גברים אני צריך לבחור גבר, P בחזקת I, וכל הנותרים I ועוד J פחות I, שזה בעצם J, זה לבחור לא גבר, זאת אומרת אישה, 1 פחות P. זה כאילו כן, המשלים. כן, נכון, בדיוק, זה המשלים. זה I ועוד J. עכשיו, את זה אנחנו יודעים, ואת זה אנחנו גם יודעים. בואו נרשום את זה מפה מהנוסחה הזאת, אז זה E במינוס למדה, למדה בחזקת I ועוד J, I ועוד J. עכשיו אני צריך לעשות מסאז' לכל הביטוי הזה, נכון? יש פה קצת ברדק שצריך לסדר. בואו נעשה סדר. כן, צריך לסדר את זה, בואו נסגנן את זה קצת, ואנחנו נראה שיוצא לנו פה ביטוי אחר. בואו נרשום אולי פה את המקדם בינום הזה, רק מובן, נסביר אותו רגע. נרשום אותו פה רגע שזה I ועוד J. עצרת, J עצרת. זה רק המקדם בינום, אני רגע רושם אותו. זה קצת לעשות סדר, זה עבודה, זה לא תרגיל כל כך קשה, זה קצת הבנה, טיפה צריך לעבוד מסודר. אז אתם שמים לב שבמקדם פה, במקדם בינום הזה, עכשיו הכל פה מוכפל, נכון? שני הביטויים האלה מוכפלים, נכון? שמים לב? עם קשר? זה? עכשיו אני מכפיל ביניהם, נכון? עכשיו בכחול, פירקתי רגע למה שווה המקדם בינום הזה. זה לפי נוסעות. ואני שם לב שאם אני יכול להחליט את החלק הכחול הזה בחלק הכחול הזה, אז אני יכול כבר לצמצם את זה עם זה, נכון? אתם מרשים לי? עושה לי קצת עבודה עכשיו. בואו נראה למה. ככה, אני אתחיל להפריד ביטויים של I ו-J בנפרד, רגע שיהיה לנו סדר לדברים. בואו נרשום את זה שלב. בואו נראה את זה. חוץ, כאן. בואו נרשום קודם כל את הביטויים שקשורים ב-I. אז P בחזקת I, נכון, מפה, יש לי I עצרת, ויש לי את הלמדה. למדה בחזקת I, ויש לי פה I עצרת. J יש לי בדיוק אותו דבר, רק 1 פחות P, נכון? יש לי 1 פחות P, J, למדה בחזקת J גם, ופה זה J עצרת. בואו נשים פה את האקספוננט. תסתכלו, תעברו רגע עם העיניים. פשוט הסתכלתי על הדבר הזה, פשוט קצת סידרתי את הדברים. זה הכל. תעברו עם העיניים. נטו סידרתי, לא עשיתי שום דבר מיוחד, רק סידרתי, ארגנתי את הדברים מחדש. תסתכלו על זה שוב עם העיניים. בסדר? זה היה יצרת כפול J יצרת. למה אתה לא מחנה? יש שם בחלק הירוק, למדה I בחזקת I ועוד J, ולמדה I כפול למדה J. למה ביטוי הכחול שווה את זה רק ל-J יצרת חלקי I? שוב? זה הנוסחה של המקדם בינום.
בואו נעשה ברגע קטן. אתם מסכימים איתי שאני יכול לרשום? עכשיו אני רגע מתרץ את המעבר שאני הולך לעשות פה. E בחזקת מינוס למדה, אתם מסכימים איתי שאני יכול לרשום את זה ככה? למה? ככה. תסכימו אותי שזה ככה. אני יכול לרשום את זה, נכון? כן. רואים העיניים. כן איתי? לא משהו מיוחד. בואו נסדר קצת. E בחזקת מינוס למדה P. למדה P בחזקת I. P I צרת. כפול. E בחזקת מינוס למדה 1 פחות P. מסכימים איתי? עשיתי סדר שוב. השתמשתי במעבר בסגול ועשיתי עוד קצת סדר. החלטתי שם את החזקות עם שני הביטויים במונה. מסכימים אותי? דברו עם העיניים, זה אלגברה פשוטה, לא עשיתי משהו מיוחד. רשום בשורה הראשונה, פי של מינוס למדה כפול פי של I, למדה I. איפה אתה מסתכל בדיוק? בשורה הראשונה? פה? כן. פי בחזקת מינוס למדה כפול פי P של I. בחזקת I, למדה בחזקת. שם זה אותו דבר כי עם 1 פחות P ועם J. בסדר? אתם מסכימים עם מה שיש פה? בגדול סיימנו. עכשיו בואו נראה למה סיימנו. מה אנחנו רואים פה? מישהו שזוכר משפטים מההרצאות, משהו? מה ראיתם בהרצאה? משפט שאומר, שקושר בין מה שנקרא בין ההסתברות המשותפת לשוליות. מה קורה כשאני לוקח הסתברות משותפת או צפיפות משותפת, לא משנה, בשני המקרים המשפט תופס אותו דבר, ואני מצליח להציג אותו כמכפלה של ביטויים רק של x ורק של y, או רק של, במקרה שלנו, של הפרמטר, רק של i ורק של j. אם אני מצליח לפרק פונקציית הסתברות משותפת שתקרה ב-i ו-j, אני מצליח לפרק אותה למכפלה שתלויה רק ב-i ורק ב-j. אז מה זה אומר? זה אומר שהם בלתי תלויים, וזה פונקציית הצפיפות של האחד, וזה פונקציית הצפיפות של השני, ההסתברות של השני, נכון? במקרה שלנו זה פונקציית הסתברות, נכון? אז זו פונקציית ההסתברות של האחד, וזה פונקציית ההסתברות של האחר. עכשיו, למה גם סידרתי את זה ככה? כי זה פילוג פואסוני, פרמטר למדה פי. הנה, תסתכלו, זה פואסוני. למה? תסתכלו, תשוו את הנוסחה הזו לנוסחה הזו, מה ההבדל? שבמקום למדה רשום למדה פי, נכון? תסתכלו עם העיניים. זה בדיוק אותו דבר, פרמטר למדה אחד פחות. נכון? אז בעצם הראינו שמה? עוד פעם, אם אתם לא מרוצים מההסבר, עכשיו אני אתן עוד הסבר אחר שהוא יותר טכני והוא ישר יביא אתכם לתוצאה, אבל זה בעצם, הביטוי הזה, זה פונקציית ההסתברות של גברים בדיוק, וזה פונקציית ההסתברות לנשים. אז בעצם הראינו שהגברים, כמות הגברים ביום מתפלגת פואסוני פרמטר למדה פי, כמות הנשים בפרמטר למדה אחד פחות. אם לא מסתדר לכם המשפט הזה ואתם לא זוכרים ואתם לא מזהים שזה פואסוני וזה פואסוני, איך אתם יכולים לעשות את זה? אז כדי להוכיח את פונקציית ההסתברות השולית, או פונקציית ההסתברות השולית כאילו של הגברים או של האנשים, לא משנה שמה, זה פשוט עושים סכום של הדבר הזה, לפי I או J, תלוי מה אתם רוצים. אתם רוצים לחשב את ההסתברות של הגברים, צריך לעשות סכום על J, נכון? לפי ההגדרה שם בהתחלה, סכום על כל ה-J. אם אתם עושים סכום על כל זה, אבל רק על J, מה קורה? הכל זה יוצא בחוץ, נכון? רק אלה תלוי ב-J. זה אתם עושים סכום, טור אינסופים מ-0 עד אינסוף, זה אקספוננט. זה הגדרה טור טיילור, נכון? אקספוננט. נכון? E בחזקת X, סכום מכל העניינים, מ-0 עד אינסוף, של X זה... נכון? אז אם X כאן זה, אם אנחנו מסתכלים על זה, תחליפו כאן את A ב-M ב-J, ותחליפו את X בלמדה 1 פחות P, נכון? אז זה טור ששווה לאקספוננט של למדה 1 חלקי P. למדה חזקת 1 פחות P. שהוא מצטמצם עם זה, נכון? ואז זה שווה ל-1, ואז זה נשאר הפילוג של X. רואים את זה? שאני ארשום את זה ללוח.
זה די טכני. שוב? כן. שוב, אני אומר, קודם כל ההסבר הזה של הצלחתי לפרק כל אחד מהביטויים לביטוי שתלוי רק ב-i ורק ב-j, ואני יודע שכל ביטוי פה הוא באמת פונקציית הסתברות, אז השתכנעת למעבר הזה שעשיתי? כי זה לא טריוויאלי להגיד, כי לא תמיד מתקיים שהפונקציה המשותפת שווה למכפלת השוליות, זה במקרה של חוסר תלות, נכון? ראים את זה? אבל המשפט פועל הפוך גם, זאת אומרת, גם אם אתה מצליח לפרק את המשותפת במכפלת פונקציות שתלויות רק במשתנה אחד ורק במשתנה אחר, כל אחת מהן עם פונקציות הסתברות, אז בהכרח זה יהיה השוליות. פועל גם בכיוונה, בסדר? אז אני אומר, אם אתה לא זוכר את הניואנס הזה, אז אתה יכול לעשות פשוט על המשותפת, שזו הביטוי המשותפת, לעשות סכום על כל ה-J, ואז לקבל את ההסתברות של MI, ש-M יהיה שווה רק ל-I, רק לגברים. סוכם על כל הנשים, נכון? אתה עושה את זה, נכון? ולדעת על אחד מהם, אתה סוכם על כל האחרים, במשותפת, נכון? אתה רוצה לסכום על כל ה-J, על כל האפשרויות לנשים, אז אתה תשיג את ההסתברות של הגברים. כשאתה סוכם על כל ההסתברויות לנשים, אתה מסתכל על הסכום הזה מ-0 עד אינסוף, זה בדיוק הסכום הזה. תעשה את הסכום של זה מ-0 עד אינסוף, תחליף n ב-j, תחליף את הפרמטר x הזה פה בלמדה 1 פחות p, זה יהיה שווה לסכום, נכון? תסכום את זה, זה יהיה אקספוננט של, בדיוק אקספוננט כזה רק בלי המינוס, פלוס. נכון? תחליף, תשים לב, הכפלות האלה, וזה יצטמצם לך, זה יהיה שווה ל-1, וזה פשוט פי של m של y, זה גם דרך אחרת לראות את זה. זה אותו דבר לראות את... אתה מסתכלים מסתיים פה שרשמת בסגול שם את ה... כן, זה פה מסתיים, הנה, פה סיימנו את זה. בעצם פה הוכחנו שזה פואסון עם פרמטר למדה פי, זה פואסון עם פרמטר למדה 1 פחות פי, זה מתאר בעצם את הפילוג של הגברים של האנשים, וזה מה שהיינו צריכים להוכיח מההתחלה. הלמדה כפול 1 מינוס פי. מה? נכון איפה שרשמת בסגול. אוקיי. בוא נראה, חוקי חזקות. כאילו אתה שם במקום החזקה, פה בסגול, את זה? כן. אני אומר, החלפתי את האקספוננט הזה בשני אלה. סכום שלהם, הכפלה שלהם זה סכום החזקות, נכון? תעשה חשבון של החזקות למעלה, ושאתה מחבר את החזקות, נכון? חשבון חזקות, נכון? רמה של בית ספר כזה אפילו. רק טריק שצריך לזהות את ה... השאלה שלי למה כתוב לזהות שצריך לעשות. זו שאלה טובה. עוד פעם, ברגע שאתה מגיע לזה, אתה מתחיל לשחק. ברגע שהגעת לביטוי הזה, אתה מתחיל לשחק. עכשיו, לעשות את כל המשחקים איתכם פה, אנחנו יכולים לעשות את זה 5-6 שעות עד שהיינו מגיעים לזה. אם הייתי עושה איתכם את כל המצבים, זה כבר כיוונתי ישר לפתרון, אבל מפה אתה צריך להתחיל טיפה להתבחבש. נטו בגלל שאמרו למדה בי ולמדה של 1 מינוס פי? כן. אתה כבר יודע לאן אתה מכוון. אתה יודע מה אתה צריך לעשות. אז לא במקרה שנתנו לי את הדבר הזה בסוף, זה למדה ולמדה שהיא בי ולמדה שהיא בי. אתה יודע לאן אתה מכוון, אז אתה... כן. אומנם לא חשבנו את זה, אבל אמרת שפי שנמצאת שונה מ-i פלוס j, תן לך חשבתי איך אני. אפשר לעשות פשוט אחד, זה המשלים של זה, אתה שם לב המאורעות האלה משלימים, אתה יודע לחשב את זה, לפי הצבה של i ועוד j ב-t. זה אחד פחות מה שאתה חושב. זה פילוג של פואסון. בואו נעשה, לפחות נתחיל לדוגמה. בואו נמחוק את זה. נספיק כמה שנספיק, זה כרגע קצת ארוך, אבל יש לנו ככה, נתנו לנו איזה פונקציית שפיפות כזאת מסובכת. אז יש לנו ככה.
אז זה מה שאנחנו נוסיף ראשון. בואו נתחיל את הסעיף הזה. אתם איתי? יש לנו ככה, יש לנו פונקציה צפיפות שהיא נתונה ככה, פונקציה בשני משתנים. אומרים לנו ככה, להראות קודם כל שהיא באמת פונקציה צפיפות, אז מה אני צריך לעשות? זוכרים מה התכונות של פונקציה צפיפות? תשתנה, אוקיי. ולעבוד משהו כן, אז שווה אחד. יפה, אז האם היא שלילית? כן. מה חזה שבתחום הזה של U ו-V? נכון, אוקיי, אז מה אני צריך להראות? אני צריך להראות שבעצם יש נרמול, שהאינטגרל הכללי, נקרא לזה אינטגרל כפול, אני צריך לעשות אינטגרל על כל הממשיים במישור, צריך לעשות, לבדוק את זה, אני צריך לדרוש את הדבר הזה, נכון? אוקיי, בואו נתחיל. נפתור את זה מהר, כי זה פשוט. בוא נעשה פחות דוגמה אחת, אני ו... זה די טכני. זה רמת חדמה. דורשים איתנו להראות שזה פונקציה צפיפות, אז אמרנו שהיא באמת היא שלילית בתחום הזה. רוצים לראות שהיא באמת מנורמלת, שהשטח הכללי. כן, רוצים להראות את זה פשוט, לבדוק את זה. דורשו מאיתנו להראות את זה. זה תלוי בשני דברים. פה אני עושה אינטגרל כפול, כי זה נקודה כאן, עושה משהו. זה דור ימני בשביל לסכום את השטח. זה נכון. זה בעצם הראינו שהיא פונקציה צפיפות. סבבה. עכשיו רוצים שנחשב את הצפיפות השולית של x. שתיים זה בריבוע פלוס מה? לפי הנוסחה? פיתוח הימני? פיתוח הימני, כן. זה בדיוק דווקא מה שאתה לא רוצה בעצם, הכל אינטגרל.
איפשהו עשיתי את זה פה. אני עשיתי אותו כבר, זה אינטגרל הטבעי, זה אינטגרל הפנימי הזה, סוכם על כל הווים, זה בדיוק מה שרשמתי פה, זה צריך לצאת 6 ויות, 2 יהיו בריבוע ועוד. רגע חישבנו את זה פה, אני פשוט רואה את זה מפה, אם אתם לא רואים, לא נורא, אתם יכולים להשאיר את זה לעצמכם כתרגיל, זה, בסדר? לעשות את האינטגרל על V, הנה, זה האינטגרל על הכל, אבל רק על V, על הפנימי, אני כאילו לא עושה את החיצוני, אז הנה, זה האינטגרל הפנימי שעשיתי, רק על V, 6 ויות, 2 יהיו בריבוע. לא משנה אם הייתי לפני הדיון שלנו. כן, אינטגרל כפול, זה לא משנה אם הייתי מתחיל טבעי או דיון. נכון, זה לא משנה, אבל התחלתי פה כוונה ככה, כי זה עזר לי לעשות את הסעיף הזה בלי לחזור לחישוב שוב. זה הצפיפות השולית. רוצים שנחשב, בואו נעשה את זה לפחות. רוצים שנחשב את ההסתברות ש-x גדול מ-y. נכון, x גדול מ-y, לא הפוך. רשמתי פה. x גדול מ-y, אחלה. איך אני אעשה את זה? כמו שרשום פה בהגדרה. זה כמו שאתם כותבים אינטגרל כפול במישור, אז איך אתם עושים את זה? אתם מסתכלים על המקום במישור, בואו נסתכל על מערכת הצירים U ו-V, כי U זה מה שמייצג לנו את X ו-V זה מה שמייצג את Y, אז זה ציר U וזה ציר V, והתחום שלנו הוא מה? U משתנה בין 0 ל-1 ו-V משתנה בין 0 ל-2, זה 2, זה נגיד 1, יש לנו בעצם הפונקציה צפיפות שלנו מוגדרת מעל המלבן הזה, נכון? זה המישור, פונקציה צפיפות חיה פה, נכון? מעל המישור הזה, זה U זה V. עכשיו אני רוצה לבדוק את כל המצבים בהם x גדול מ-y. מתי x גדול מ-y? באזור הזה, נכון? שוב. מה האזור במישור? עזוב רגע את השאלה, מה האזור במישור ש-x גדול מ-y? אני מסתכל רק על המלבן הזה. בין 0 ל-1 ו-0 ל-1. נכון, רק התחום הזה, זה כל המצבים בהם x גדול מ-y, נכון? במשולש המוזר הזה, נכון? כי במעל זה y גדול מ-x, נכון? אז אני צריך לעשות אינטגרל כפול של פונקציית צפיפות מעל הדבר הזה, שזה מה שראינו בחדוור, נכון? לא, אבל זה לא קורס, כאילו עד פה זה כבר כאילו דברים שאתם מכירים, זה לא משהו חדש. לא, איך אני בונה, אבל איך אני בונה אינטגרל? אתה עושה אינטגרל כפול, מה עושה? אתה עושה אינטגרל מ-0 עד 1, ובציר V אתה עושה מ-0 עד U. כאילו U שווה... נכון? מ-0 עד U. נכון, עושים אינטגרל כפול בתחומים כאלה, תחום נכון, בכל זה. מ-0 עד 1 ומ-0 עד 10. V משתנה מ-0. פה כן חשוב הסדר, לעשות DVDU, כי U פה משתנה בתוך האינטגרל, נכון? שמים לב לזה, זה גבול משתנה, רק בוא נשטחתי את זה נכון. כן, סבבה, לא עשיתי את זה. ואם פה זה לפתור את זה, בסדר? לפתור ולהציג את זה, תשחק. אני אשאיר לכם לפתור את זה? יש עוד סעיף פה שלא הספקנו, שזה למצוא את הקובריאנט שלהם, שזה גם אתם יכולים לעשות את זה. לכם פה, ד' אשר עוד x1. תנסו לעשות את זה. תנסו את זה על סמך זה. בסדר? כן. נסתכל פה. מה בדיוק? פה זה DVDU. פה כמה דקות לעכל מה שרשום. בואו נתחיל רגע להסביר, אני מתחיל מהעמודה הראשונה מימין, אני פשוט גם רואה את זה פה, זה יותר נוח לי. אנחנו נדבר היום על משתנים מקרים רב-ממדיים, או בתכלס שניים, בסדר? שזה וקטור של שני משתנים אקראיים,
אז ראיתם בהרצאה, אתם איתי, אתם צריכים דקה. אז אני אומר, דיברתם בהרצאה כבר על משתנים רב-ממדיים, מה שנקרא, וראיתם הגדרתם את המינוח פונקציית הסתברות משותפת, נכון? pxy, שזה בעצם ההסתברות ש-x יהיה גם שווה ל-u, ו-y יהיה גם שווה לאיזשהו פרמטר v. כן, u ו-v זה פרמטרי דמה, אני יכול להחליף אותם בכל דבר, באותיות שונות, זה לא עקרוני. פונקציית ההסתברות שולית, אמרנו שפונקציית הסתברות שולית של x זה בעצם לסכום על פונקציית ההסתברות המשותפת של x ו-y. וכל הקטע של הסתברות שולית הוא השיח, הדיון על הסתברות שולית הוא רלוונטי רק כאשר אנחנו מדברים על הסתברות משותפת, שהבעיה היא כבר מוגדרת על הסתברות משותפת, בסדר? כשיש לי הסתברות משותפת אז אני סוכם על אחד המשתנים, אני מקבל את ההסתברות השולית של האחר, בסדר? במקרה הרציף, מה שרשום לכם שם בעמוד הימין, זה שפונקציית צפיפות משותפת, כאשר מדובר במשתנה רציף, אז בעצם באמצעותה אנחנו יכולים לחשב הסתברויות על אזורים מסוימים. נגיד אם x ו-y זה איזשהו וקטור, זה משתנה אקראי, זה מוכל משני קטעים. אם אני רוצה למצוא הסתברות על איזשהו אילוץ יותר מורכב שלהם, אז אני יכול בעצם לחשב אותו על ידי אינטגרציה כפולה על אותו תחום של פונקציית הצפיפות, משהו כמו שעשיתם נגיד ב-1 ו-2. אחרי זה פונקציית צפיפות שולית אני יכול לחשב כמובן על ידי אינטגרציה על פונקציה משותפת, אבל כנגד המשתנה שאני לא רוצה. כן, אם אני רוצה למצוא את השולית של x, אז אני אעשה אינטגרציה לפי המשתנה v, שהוא מתאר את המשתנה המקרי y, נכון? אם הייתי רוצה למצוא את הפונקציה צפיפות השולית של y, הייתי עושה fy, והייתי עושה סכימה, הייתי עושה אינטגרציה, סליחה, כנגד u. בסדר? דיו. זה רק טיפה לרעיין את הזיכרון. שונות משותפת, קובריאנס, נכון? ראיתם את הנוסחה הזאת גם בהרצאה. תוחלת של xy פחות מכפלת התוחלות. תוחלת של כל משתנה מקרי בנפרד, אתם יודעים איך לחשב, זה לא בעיה, תלוי אם הוא רציף או בדיד, אבל אתם יודעים איך לחשב. אבל התוחלת XY זה בעצם מה שרשום לכם למטה, בכחול וסגול זה בעצם במקרה הרציף ובמקרה הבדיד. במקרה הבדיד בכחול, במקרה הרציף בסגול. אז אתם פשוט עושים נגיד, למשל לשם הדוגמה, נגיד במקרה הרציף זה אינטגרל כפול, U כפול V, F של XY ב-UV du dV, בסדר? זה בגדול נוסחאות, זה הגדרות שאתם צריכים להכיר, בסדר? אז זה מבחינתנו רקע. אז בואו נתחיל מהתרגיל הראשון. שאלות לגבי הרקע, משהו פה לא זכור, משהו פה לא זכור לכם, או לא... פעם ראשונה שאתם רואים אותו? שפיים אולי? אז העמודה הזאת, בסדר, זה הרקע שלנו. בואו נתחיל מהתרגיל הראשון. אז ככה, אומרים לנו שמספר האנשים שנכנסים לחנות ביום מסוים הוא משתנה מקרי פואסוני עם פרמטר למה. אומרים לנו ככה, תראו שאם האדם שנכנס לחנות הוא גבר בהסתברות P ואישה בהסתברות 1 פחות P, אז מספר הגברים שנכנסים לחנות, הכוונה, הוא מתפלג פואסוני עם פרמטר למדה P, ומספר האנשים מתפלג גם פואסונית עם פרמטר למדה ו1 פחות P. בסדר? זו השאלה. לזה, אתם זוכרים שאמרתי לכם בהתחלה שאני צריכים להתנתק עם זה מהר? זה הסיבה. שאפשר לעשות, וזה... תלות מיותרת, תלות בעייתית. אז בואו נעשה סדר לאט לאט. בואו נגדיר משתנה מקרי Z, שאומר לנו בעצם מספר האנשים שנכנס לחנות ביום. זה אפשי בקנה. יכול להסביר את השאלות הפעם? שאלה משמעותית. אז אומרים לך תכלס שמספר האנשים ביום שנכנסים לחנות מתפלג פואסוני, אתה יודע מה סך הכל כמות האנשים, ואז אומרים לך, אם אתה יודע שההסתברות שבן אדם שייכנס הוא אישה או גבר, זאת אומרת פי זה הסתברות לקבל גבר ואחד פי זה אישה, תמצא את הפילוג של כמות הגברים שנכנסים ביום בפילוג של אנשים שנכנסים ביום. ונותנים לך תכלס רמז, אומרים לך תראה את זה, שכמות הגברים שנכנסים ביום לחנות מתפלג פואסונית עם פרמטר כזה, ושל נשים שנכנסות ביום לחנות זה פואסוני עם פרמטר כזה. זאת אומרת, אומרים לך לאן לכוון כבר. זה הנוסחה של ההתפלגות. כן, עכשיו אני מזכיר את זה. אז בואו נראה, אז אמרו לנו בעצם שמספר האנשים שנכנסים לחנות, אני הגדרתי אותו כזי.
וזה. זה מספר אנשים שנכנסים. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שהוא מתפלג פואסונית עם פרמטר למדה, נתון. נכון, אני מזכיר לכם את ההסתברות היא כזאת, של פילוג פואסוני, נכון? למדה זה הפרמטר קצב הזה, T פה הוא איזשהו קבוע שלם, נכון? פילוג פואסוני סופר, נכון? תהליך שסופר, הוא סופר כמות האנשים שנכנסים לחנות, זה ספירה של כמות, זה מספר שלם. יפה, אז מה אני עושה עכשיו? אני מחדד עוד כמה דברים, בואו נחדד עוד כמה דברים מעבר למה שצריך. אז אני מגדיר M זה מספר הגברים ו-W זה מספר האנשים, ומה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים לחשב את ההסתברויות השוליות, נכון? זה מה שאומרים לנו, אנחנו צריכים להראות שההסתברות לגבר מתפלג פואסוני. להראות שזה פואסוני עם פרמטר למדה P, ושל נשים, PW, זה יהיה בעצם פואסוני עם למדה ואחד פחות. זה מה שאני צריך להראות. מה עוד אנחנו שמים לב? ש-Z, מספר האנשים שנכנסים לחנות, זה יהיה כמות הגברים ועוד כמות הנשים, נכון? זאת אומרת, זה שאני יודע שהסכום מתפלג פואסונית, אני יודע שזה M ועוד W. עכשיו, רגע, לפני שאתם מציצים פה קדימה למה שעשיתי פה, מפה, זה לכאורה כאילו הקשר היחיד שיש לנו ביניהם ל-W ו-Z. Z זה כמות האנשים הכללית, אנחנו יודעים שהסכום של הגברים ועוד אנשים יצטרך להיות Z, אבל זה לא אומר על ההסתברות המשותפת שלהם, נגיד, של M ו-W, או על השוליות שלהם בנפרד, זה לא אומר לנו שום דבר. צריכים לעשות עוד קצת עבודה. אז זה מה שעשיתי פה, השתמשתי בנוסחת הסתברות שלמה. קודם כל בואו נרשום את ההסתברות המשותפת של גברים ונשים שנכנסים לחנות. עשיתי הסתברות משותפת של M ו-W בפונקציה של I ו-J, זה הפרמטרים שלקחתי לזה, שום U ו-V, K ו-N, לא משנה מה זה פרמטרים כלשהם. זה מה שזה אומר לפי הגדרה, נכון? ההסתברות ש-M שווה ל-I ו-W שווה ל-J, שנכנסו I גברים ו-J נשים. 10 גברים ו-12 נשים, זה מספרים. אז פירקתי את זה לפי הסתברות שלמה, ובחרתי ב-Z, שיהיה הגורם המתווך. למה? בואו נסביר את זה. בואו קודם כל נסביר את הנוסחה, נראה שאנחנו מבינים שמה שרשום, ואחרי זה נסביר למה דווקא עשיתי את זה ככה. אתם מסכימים איתי שאני יכול לפרק את ההסתברות הזאת, קודם כל להיות מותנית במשהו, כפול ההסתברות של המשהו, ואז המאורע מותנה בלא של המשהו שהתניתי מקודם, כפול ההסתברות של הלא. נכון? אתם זוכרים את זה? רגע, אבל אתה רושם את ה-P. אתם זוכרים את זה? שנייה, בואו נרשום את זה פה. אתם זוכרים את זה של P של A, זה P של A בהינתן B, P של B, ועוד P של A, P משלים, P משלים, נכון? כן. זה מה שעשיתי פה בדיוק. אמרתי, זה A, P של A שנותן חשב אותו, זה P של A בהינתן B, כפול P של B, ועוד ההסתברות של A שנותן חשב אותו כפול B משלים, נכון? כי להגיד ש-Z שווה ל-I ועוד J, הלא של זה לא, שזה לא מתקיים, שזה לא שווה ל-I ועוד J, כל ההסתברות של I ועוד J, זה בדיוק זה. זה לא משנה. פה בנוסחה, אז למה פה מרחב המדגם שלך זה B? איך אתה יודע שפה B זה מרחב המדגם שלך? זה אותו דבר. מה שאלת עכשיו אני משאיר את זה. איך אתה יודע ש-B זה מרחב? איך אתה יודע? אתה יודע, כי B ו-B משלים ביחד תמיד יהיו אומגה. זה הגדרה. אז אצלי האומגה שלי זה דווקא... זה לא עניין של דווקא, עניין של כל משתנה שיש לך, אם יש לך מרחב מדגם, בסדר? לעולם כל מאורע שתבחר בו, קרא לו איך שאתה רוצה, זה לא משנה, קראתי לו פה Z שווה ל-I ועוד J, לא משנה איך תקרא, קרא לו B. אז כן, אז B ו-B משלים, הם שניהם זרים, שניהם ייחוד שלהם מביא לך את כל אומגה. כל פעם שאתה לוקח מאורע, לא משנה מה השם שלו, שיהיה מסובך יותר מזה גם, שיהיה איזשהו פונקציה, משהו מפחיד, יהיה פה שתי לוחות שלמים. העיקר שזה מאורע מסוים, והנגדי שלו, הלא שלו, אז שניהם מנצחים לך את אומגה, נכון? מחלקים לך את אומגה. רגע, שרשמת M, C, W, יש לנו את למדה שם, נכון? שום למדה, למדה זה פרמטר של הפילוג, אין פה קשר ללמדה. רק ברמה כללית מדברים על ההסתברות של M שווה ל-I, וגם W שווה ל-J. זה פירקנו לפי הסתברות שלמה. אתם מסכימים רגע רק מה שרשום? לא, עם למה זה רשום? אתם מסכימים רגע? לא, זה רשום P של למדה. איך אתה רואה P של למדה? פה? זה? כן, זה לא אותו דבר? לא. דרך של הסתברות זה להגיד, זה מתפלג לפי פואסון. P הזה זה לא הסתברות, זה להגיד פואסון של למדה. זה רישום מקוצר, להגיד שהוא מתפלג לפי פילוג פואסון עם פרמטר למדה. במקום לרשום את כל מה שאמרת עכשיו, רושמים את זה. מבחינת הסתברות שלמה, אתם מסכימים? מה שרשמת בכחול זה מה שרשום שם? כן. רק ש-A זה המאורע הזה, החיתוך של שני אלה, ו-B זה זה. עוד רגע עם העיניים.
עכשיו, איך ידעתי? עכשיו אני אסביר. בסדר. מבחינת... לא, זה עם זה בי, כי התחלתי מפה, יצאתי מנקודה הזאת. את זה רציתי רגע זה איכשהו... בי של A כאילו? קודם כל, מבחינת הנוסחה זה ברור מה עשיתי? ברור שזה נכון? עכשיו ננסה להבין כאילו. מנסה להבין למה, אתה מנסה להבין למה לפני שאתה מבין שזה רגע נכון. כאילו אם אתה אומר לי שהעליון שם פי של... עזוב רגע למה לא, כתבתי אם זה פי של סבבה, אז אני מבין אותך. כן, ברור זה. שזה זה, כן, אבל אני רוצה להגיד לך, זה טיפה מסתבך לך עם למה בחרתי דווקא את ההתניות האלה, אבל זה מסתבך לך, שנייה, רק תסכים איתי שזה נכון, מבחינת שאני יכול להתנות מאורע כלשהו במאורע אחר, כפול ההסתברות של המאורע שאני מתנה בו, ועוד פעם, ההסתברות של מה שאני רוצה לברר, בהינתן המשלים של המאורע הזה, כל ההסתברות על המשלים. לא, כאילו שאלנו אותך, זה בעצם כן, הייתה כבוד. כן, ברור שזה פי שלי, אבל שנייה, אני רוצה להבין רגע, שמפה רגע נגזור, קודם כל, נגזור מהמשמעות הזו שזה נכון, נגזור למה עשיתי זה בסדר, אבל בואו רגע נתקדם מאיזשהו נקודת מוצא מסוים. אז זה נכון, נכון? מבחינת הסתברות שלמה זה הסתברות שלמה, כאילו לא עשינו שום דבר. אבל למה עשינו את זה? בואו נבין. יצאנו מהנקודת מוצא הזאת, נכון, באמת, אנחנו רוצים לחשב איתם משותפת, הסתברות המשותפת. עכשיו הדבר היחיד שאנחנו יודעים, בכל השאלה, זה את הסכום שלהם ב-W. יודעים ש-M ב-W זה Z, ואנחנו יודעים שזה מתפלג פואסונית, זה הדבר שאנחנו יודעים. איכשהו אנחנו צריכים לקפות את Z על הסיטואציה הזאת שכתובה לנו פה. בסדר? עכשיו בואו נקפה אותו. בואו נתנה, עוד פעם, אם אני שואל מה ההסתברות על... בגלל שיצאנו מהנקודת מוצא הזאתי, אז אוטומטית אנחנו יודעים שפה חייב להיות I ועוד J. למה? כי אם אני מסתכל על זה שעל ההסתברות של I גברים ו-J נשים, אז כמה אנשים יהיו סך הכל I ועוד J? יש לי הסתברות של גברים ונשים, אבל בתנאי שיהיה לי גברים ונשים. כן. זאת אומרת, אם אני אומר לך שנכנסו... לא, רגע, לא אמרתי. אומר לי ההסתברות שיהיו גברים ונשים זה בהתניה של באמת זה, שיכנסו גברים ונשים. לא, זה דומה לך לא שנכנסו, זה דומה לך שנכנסו סך הכל I ועוד J אנשים, לא יודע. זאת אומרת, אתה יכול, זה מכיל בתוכו כמה אפשרויות, הרבה מאוד אפשרויות. נגיד אם Z שווה ל-100, אתה יכול לשאול את השאלה מה ההסתברות שיש לך 10 גברים ו-90 נשים, או 12 גברים ו-88 נשים. פה הרבה מצבים, בסכום, אתה רואה את זה מובלע, פה זה רשום פשוט מפורט, אבל זה... כאילו מה ההסתברות שנכנסו 10 גברים ו-20 נשים, ובינתיים שנכנסו 30 כאילו נשים. כן, יש לך הרבה מצבים. קודם כל החלוקה פה היא לפי הסך הכל, למה אני מתנה בזה? כי זה הדבר היחיד שאני יכול לשנות. יש לי את ההגדרה של זה שהוא משתנה פרוצוני, שהוא מתאר את סך כל האנשים, אז למה אני איפשהו יכול לשנות? עכשיו... זה נובר, זה לא מנובר, זה מהבעיה, פשוט צריך להבין... אתה מרכיב פה כביכול בעיה מילולית. זה בעיה מילולית. אני צריך איכשהו לפרק אותה ולהבין לאט לאט איך אני משתמש באנגלים. אז אני מתחיל בהתניה על Z ששווה ל-I ועוד J, ומכפיל ב-Z ששווה ל-I ועוד J. עכשיו, במקרה המשלים, שימו לב, זה מצטמצם ל-0, למה? כי כשאני מתנה במצב, אני אומר לכם, אתם יודעים שכמות האנשים שנכנסה לחנות היא לא I ועוד J. יודעים את זה. אז מה, ואז אני שואל אתכם את השאלה, אז מה הסיכוי שנכנסו I גברים ו-J נשים? הוא 0, זה לא יכול להיות. נכון, זה לא יכול להיות, למה? כי אם אני אומר לך שנכנסו 100 אנשים לחנות, סליחה, אני אומר לך שלא נכנסו 100 אנשים לחנות, מה הסיכוי שנכנסו 20 גברים ו-80 נשים? 0, כי לא יכול להיות, כי הסכום שלהם יהיה לך 100, אבל אתה יודע שזה לא 100, נכון? אז זה לא יכול להיות 0, זה לא יכול להיות, כאילו זה לא יכול להתקיים, לא יכול להתקיים מאורע כזה שיש לך I גברים ו-J נשים, שאתה יודע שהסכום הכללי הוא לא I גברים, אז זה לא יכול, זה 0, נתן לנו שני הביטויים האלה, אז אנחנו נשארים עם המכפלה הזאת, מסכים איתי? עכשיו, אז הדבר הזה זה להציב בדיוק בפילוג הפואסוני, I ועוד J. קומתי I ועוד J פה. זה פי של Z שווה ל-I ועוד J. זה הפי של מי משלים. לא, זה לא משלים. זה לחשב את ההסתברות שזה יהיה שווה ל-I ועוד J. Z אתה יודע שהוא מתפלג פואסוני, צריך הסתברות של... קצת הסתברות של... נכון, אז תציב במקום T I ועוד J. זה ש-T יהיה שווה ל-I ועוד J. יפה, עכשיו צריך לשאול את עצמנו איך אנחנו מחשבים את ההסתברות הזאת, זה קצת בעייתי. בסדר? עכשיו מה בעצם קורה פה? איך אני מחשב את זה? בהינתן ואני יודע שנכנסו I ועוד J אנשים. מה ההסתברות שנכנסו I גברים ו-J נשים? אני צריך לעשות פה בעצם בחירה של I גברים מתוך I ועוד J אנשים בסך הכל, נכון?
אם אני יודע שנכנסו I ועוד J אנשים, סך הכל, בסדר? ואני רוצה לברר כמה אפשרויות יש לי לבחור I דברים מ-I ועוד J אנשים סך הכל. זה I ועוד J בחר I, נכון? מתוך I ועוד J אני רוצה לבחור I, אני רוצה לבחור I גברים, 10 גברים מתוך 100 גברים, נכון? אז זה מביא לי כמות... 10 גברים מתוך 100 אנשים. אנשים סך הכל. אז זה כמות האפשרויות לבחור גברים סך הכל. כפול ההסתברות בבחירת גברים, נכון? פי בחזקת I, כי ההסתברות שגבר ייכנס לחנות זה פי. ההסתברות שאישה תיכנס לחנות זה 1 פחות. ההסתברות לבחור גבר, כן, זה מעין בינומי כזה. אז וההסתברות לבחור גבר זה פי בחזקת I, ומה שנותר, נכון, אם אני בוחר I גברים מתוך I ועוד J אנשים סך הכל, אז נותר לבחור J נשים. אז בעצם ההסתברות המותנית הזאת שווה לפה. סיבה לא הפכתי שום דבר, הכל נתון לי. מבחינת פה הסוני הכל נתון לי. לא הפכתי כלום עד עכשיו לפה. פי של Z שווה ל-I פלוס B. Z, I ועוד J, אבל נתון לך את זה. נתון בשאלה. זה שזה מתפלט פה הסוני. עוד פעם רק לגבי אבל, החלק האדום, עשית פה לפי הצבא של נצחו של בינום, נכון? כן, כי בעצם אומרים לך את המצב הבא, אומרים לך בהינתן, אתה יודע שנכנסו 100 אנשים לחנות. מה ההסתברות ש10 מהם גברים ו90 מהם נשים? צריך לבחור 10 גברים מתוך 100 אנשים סך הכל, ואז לעשות ההסתברות, לבחור גבר בחזקת 10, ההסתברות המשלימה זה לבחור אישה, נכון? בחזקת J. כן, שתי הקבוצות, הרי מחלק את זה לגברים נשים, אז אתה רוצה לחשב את כמות הגברים של הגברים, ואז אתה כאילו בוחר את הנשים, שזה אוטומטי. שזה בעצם התפלגות בינומי של שני המשתנים, שזה הגברים והנשים. כן, כן, זה משולב ביחד פה בבית. לא רוצה למחוק את הלוח, עשיתי את זה לשם. הבנתי את כל הדרך, לא הבנתי את ה... מה קרה? I ו-J זה פרמטרים כלליים. מה, אתה לא מבין למה זה שווה או... לא, עדיין אנחנו מתקדמים פה, רק מפרקים את זה שלב שלב. תכלס מפה כבר סיימנו, אנחנו נעשה איזה מסאז' קטן, אנחנו נענה, ניתן את התשובה פה לשאלה. אנחנו נראה באמת שהפילוג של גברים הוא אסוני עם למדה פי ושל נשים זה למדה אחד פחות פי, אבל אני רוצה רגע שנסכים איך הגענו לתוצאה הזאת, כי מפה זה קצת לעשות מסאז' וסיימנו. בסדר? אז הכל הסתמך על זה שהסתכלנו על הפילוג המשותף, ומהפילוג המשותף השתמשנו בהסתברות מותנית. על מה הסתמכנו? הסתמכנו על זה שאנחנו יודעים את הפילוג של סכום האנשים בסך הכל שנכנס לכאן. ואז התנינו על זה שזה שווה ל-I ועוד J ולא שווה ל-I ועוד J. ואז כשאנחנו מתנים שזה לא שווה ל-I ועוד J זה אוטומטית שווה ל-0. לא יכול להיות שעשו I גברים ו-J נשים כשהסכום הוא לא I ועוד J, יש פה סתירה פנימית אז זה 0. מבחינת הסתברות, אנחנו נשארים במכפלת ההסתברויות האלה, זה נתון, שאלה, וזה חישבנו לפי שיקולים קומבינטוריים, אני יודע שסך הכל נכנסו I ועוד J, אז אני שואל את השאלה מה ההסתברות ש-I גברים ו-J נשים, אני עושה את הבחירות ואת ההצלה והתקינה של ההסתברויות האלה, בסדר? זה מאוד סטנדרט, יחסית. צריך להבין את זה, אבל הפעולה שעשינו היא מאוד פשוטה. צריך להבין בדיוק מה נתון, מי נגד מי. אז אני אעשה לזה רגע קצת איזה עיסוי קל לביטוי הזה. בואו נזכיר רגע ש... I ועוד J, אני פשוט מפרק את הבינום, את המקדם בינום הזה, נכון? אתם זוכרים שאפשר לרשום את זה ככה? זה המקדם בינום שרשום שם בכחול. ואז יש לנו בעצם תני קצת סדר בביטוי, נמשיך את זה כאן, אתם מסכימים איתי שזה אותו דבר? הביטוי שהמכפלה של שני הביטויים האלה? אתם שמים לב? זה אותו דבר?
בואו נמשיך, נעשה קצת צמצומים ונעשה סדר. בואו נציב את הקשר הזה. נעשה את זה לחוקי חזקות. למה אני עושה את זה תכף נראה. כל דבר כזה? רואים את המעבר הזה? מסכים? זה עד עכשיו רק סדר לביטויים, אתם רואים את זה או לא? תאשרו אותי שנתקדם. כבר איבדתם לגמרי, איבדתם את הצפון. בסדר? עכשיו מה אנחנו רואים שמתחבא לנו פה? שני פילוגים פואסונים. זה פילוג פואסוני. גם פואסוני, פרמטר למדה. זה הפילוג של, זה יהיה בהכרח הפילוג של הגברים, וזה יהיה הפילוג של הנשים. הראינו בעצם שאפשר לרשום את פונקציית ההסתברות המשותפת כסכום של שתי פונקציות הסתברות. מה קורה שאני יכול להציג את פונקציית ההסתברות המשותפת כמכפלה של שתי פונקציות הסתברות? מה זה מעיד על השני משתנים? שהם בלתי תלויים, נכון? גם את זה אם אני צריך להציג משותפת כמכפלה של פונקציות שהן בפני עצמם פונקציות הסתברות והם תלויים כל פעם בפרמטר אחר, או ב-i, כל זה כגוש תלוי רק ב-i, כל זה כבלוק תלוי רק ב-j. אז זה בעצם אומר שזה פונקציית הסתברות של x וזה פונקציית הסתברות של y, או של m ו-w במקרה שלנו, של גברים ונשים, כמו שקראנו לזה m ו-w. אז זה בעצם אומר אוטומטית שהם בלתי תלויים וזה הפונקציית הסתברות. אם אתם לא סגורים על זה, אתם יכולים לעשות לזה סכום את זה כנגד כל ה-j, ואז אתם תמצאו את פונקציית הסתברות של m, שהיא כפונקציה של y. למה? אני משתמש במספר הזה. אני רוצה למצוא את השקולית של אחת מהם, אני סוכם על המשותפת. שוב פעם, ואמרת גם מהחיבור הקודם, שהייתי צריך להבין שלעשות e מינוס דלתה שווה ל-e מינוס דלתה t. כל המשחקים האלה נובעים מזה שכבר אומרים לך מה אתה צריך להראות. אומרים לך שאתה צריך להגיע לזה שהפילוג של הגברים הוא פואסוני עם למדה פי, ושל הנשים הוא גם פואסוני עם למדה אחד פחות. אז אתה עושה את כל המסאז' הזה כדי לסגנן את הביטוי כמו שצריך, אבל בסופו של דבר אתה צריך לראות שאתה באמת מגיע להקבלות האלה. כן, זה באמת פואסוני עם למדה פי, כי נכון, הפרמטר פה למדה, לכן לכתוב בלמדה פי זה אותו ביטוי. רק למדה פה הוא למדה פי. בסדר? כן. נשים לב לדברים האלה. זהירים. שאלות לגבי זה? נמשיך תרגיל השני. תרגיל קצת כבד, אני יודע, אבל בואו תשאלו, כי יש זמן ויש תרגיל הבא שהוא פשוט טכני ארוך, אבל הוא פשוט, אז יש לכם זמן לשאול שאלות. פשוט זה ההכפלה הזאת. אם הסכמת איתי שעל הפילוג המשותף הגענו שזה זה, כל אחד מהחלקים שמרכיבים את הפילוג המשותף שמוכפלים, עשיתי זה כפול זה, פשוט סידרתי קצת את הביטוי, תעבור עם העיניים. המקדם הזה, כן, זה המקדם, זה השבר הראשון. זה לפי הגדרה. זה ההגדרה, נכון? זה ההגדרה של מקדם בינום. זה ההגדרה של המקדם בינום, זה לפי הגדרה. כביכול i ועוד j יוצרת. כן, זה i ועוד j יוצרת, חלקי i יוצרת כפול j יוצרת, נכון? כי אתה עושה i ועוד j פחות ה-i. נשארת עם j, נכון? זה, תחליפו שמות. n זה i ועוד j, k זה i. שעשינו. בסדר, תעברו עם העיניים, קצת שחק עם חוקי חזקות, קצת סדר, סגנן את הביטויים, זה הכל. אני שם משהו מיוחד, לא עשיתי שם שום דבר מיוחד.
אז יש לו פלטים לגבי המסעות בפעם ועלים אבל... טוב, בסדר. לא, אני מדבר על המעבר שם מהשתי שורות. בסדר? טוב, בואו נמשיך. נמשיך תרגיל שני. תרגיל שני. שוב. יש לך P בחזקת 1 פחות P בחזקת J, למדה בחזקת I, למדה בחזקת J. זה כפול זה, זה פלוס זה. יש שם P בחזקת I. אז זה J בחזקת. יאללה, סעיף תרגיל שני. אומרים לנו ככה, יש לנו פונקציית צפיפות. יש לנו פונקציית צפיפות כזו, עם התחום הגדרה U ו-V, בסדר? ואומרים לנו, תראו, קודם כל סעיף ראשון, תראו שהיא באמת פונקציית צפיפות. אוקיי, אז מה אנחנו צריכים לעשות? לראות שהיא שלילית, ולעשות לה, לבדוק את התנאי נרמול הזה, נכון? אז היא שלילית, נכון? זה די קל לראות את זה. היא בתחום ש-U בין 0 ל-1 ו-V בין 0 ל-2, הביטוי הזה הוא תמיד חיובי, נכון? אז אין פה מה כל כך לבדוק. עמית, לא עמית, אמרת שאני לא יודע. תסתכלו כבר עכשיו אם זה מופיע. אם תמיד חיובי והיו בריבוע. אחלה, אז צריך לעשות בעצם את האינטגרל הכפול, להראות שהוא שווה ל-1. אז הנה, בואו נעבור עם העיניים פה, זה פשוט חשבונאוטיקה של חלק 2. איך פותרים אינטגרל כפול, נכון? אינטגרל, אחד אחרי השני, שמים גבולות עליונים, פה, גבול תחתון. תעברו עם העיניים, תראו רגע שזה ברור. אז כאן זה מסתיים, הנה באמת ראינו שזה 1. למה אבל זה גם שקיבלתי אחד? אפשר לבדוק את זה? לא הבנתי את השאלה? נגיד קיבלתי אחד, אני לא בטוח שזה באמת נכון. אתה אומר על הנייר, יש לי חישובים? זה נכון. זה לפתור אינטגרל. כן. כמו שרצית לא? לא, זה... בסדר? זה הבדיקה שרצינו לעשות. סעיף ב' לחשבו את פונקציית הצפיפות השולית של x. בסדר? אז איך אנחנו עושים את זה? לפי הגדרה. פה שם אותה שאנחנו לא רוצים, לא שאנחנו... איך אני עושה את הצפיפות השולית של x, שאני יודע את הצפיפות המשותפת? אתם צוחקים בשבוע כמעט הסמסטר, היה לי אתם... יש שתי אפשרויות על השולחן, או שאתם כאילו על החומר, או שאתם כאילו, מרוב שאתם לא בחומר, אתם כבר, זה צחוק של אבדון. הם צוחקים, צחוק של ייאוש תהומי כזה. צוחקים, אז לפחות זה היה... קלטתי, היה לי 50-50 על שתי אופציות, קלטתי. אז מסכימים עם הסעיף הראשון? רק רצינו לבדוק שזה פונקציית צפיפות. סעיף שני רוצים את השולית. שולית, מה אני עושה כשיש לי את המשותפת? אני עושה אינטגרציה על המשותפת, אבל רק כנגד המשתנה שאני לא רוצה. לפי ההגדרה שם בחלק הימני. אז אני עושה אינטגרל על הפונקציית צפיפות, רק כנגד המשתנה V. עכשיו, איך כתבתי את זה פה ישר? כי כבר חישבנו את זה כאן. שימו לב, פה עשיתי את האינטגרל הפנימי כבר ישר על V. אפשר לעשות רק על U? כן, יכול לעשות גם רק על U, ואז למצוא את הפילוג הצפיפות של Y. אותו דבר. אז הנה, אתם רואים שעשינו את זה פה? רק על U, זה בדיוק כמו שאני צריך לעשות כאן. סליחה, רק על V. המשותפת רק על V, נכון? על כל הערכים של V, זה בדיוק זה. אז הנה, חישבתי את זה, אני מציב גבולות עליונים, זה 6 שביעיות, 2U בריבוע ועוד U. בלי לעשות את העוד אינטגרל, אז זה בדיוק זה.
לא צריך לעשות את זה. לא, הנה, זה אחרי שהצבנו. זה אחרי הצבא. זה אחרי הצבא. זה מה שחשבנו. כבר זה בעצם היה f של x. זה כבר... רגע, אבל למה, אני חושב שאני לא רוצה, למה אני לא רוצה? כי אתה רוצה לסכום ואתה רוצה צפיפות של x היא כפונקציה של u. אז אתה רוצה על המשותפת לסכום על v שמייצג את הפרמטר של y. פונקציה כי ההגדרה היא תמיד על u. לא משנה, אתה יכול לקרוא להם x, אתה יכול לעשות f של x y, של x ו-y, או של t ו-z, לא משנה מה אתה חושב, אלה משתנה דמה. זה אותיות דמה שעושה להם אינטגרציות ופעולות, זה לא משנה. x ו-y, אלה השמות הקריטיים, כי הם מייצגים לך את המשתנה האקראי. הפרמטרים בתוך הפונקציה זה משתנה דמה, כמו שלא משנה לרשום סינוס של t או סינוס של x, יהיה משהו שונה בגרף של הפונקציה בתכונות שלה? לא, נכון, זה רק פרמטר שונה של השם. אם הייתי עושה סתם של y של u זה אותו דבר. כן, זה לא משנה. פה בחרו להציג את זה, את הפרמטרים של הפונקציה כ-u ו-v. אם הייתי קורא לזה x ו-y, אז היית עושה פה, זה היה x ו-y, היית עושה dy פשוט. לא משנה, זה משתנה דמה, זה תמיד יכול להחליף שמות באינטגרציה, זה לא משנה. תמיד על הציפות שולית, על אופן אני לא רוצה. זה כמו מכנית זה. אתה רואה לעשות על הענף שזה לא... בקיצור, זה סעיף ב', חשוב פונקציה ציפות שולית. סעיף ג' רוצים שנחשב את ההסתברות ש-x גדול מ-y. נכון? כן. ההסתברות ש-x גדול מ-y. אז מה אני עושה? אני בעצם, אני משתמש בתכונה הזאת. כשאני רוצה לחשב הסתברות ש-x ו-y יפלו באיזשהו תחום במישור, אז אני עושה אינטגרל על הצפיפות על התחום במישור. כמו שעשיתם בחלק בשתיים, כשאתם רוצים לחשב איזשהם נפחים או מסות של גופים בתחום עקום כזה מסוים, אתם רואים מה התחום שלו, ונכון? עושים אינטגרל כפול על התחום. זה בדיוק אותו דבר. עושים אינטגרל ש-x גדול מ-y, קודם כל צריכים להסתכל רגע מה התחום הכללי, אז ציירתי פה ציר u וציר v, זה מה שמתאר את x ו-y, נכון? u ו-v. התחום משתנה בין 0 ל-1 ב-u, בין 0 ל-2 ב-v, נכון? והתחום x גדול מ-y זה בדיוק התחום מקווקף פה בכחול, נכון? והתחום בהם u גדול מ-v או x גדול מ-y, נכון? u ו-v הם מייצגים לערכים הקונקרטיים ש-x ו-y יכולים לקבל. למה דווקא זה כשיש x גדול מ-y? תראה איך אתה קורא את זה עכשיו, מעל הקו זה y גדול מ-x, נכון? נכון, זה כשיש לך x ו-y, מעל הקו פה זה y גדול מ-x, אתה מסכים איתי? אז זה הפוך. נכון, זה פחות. u משתנה בין 0 ל-1, זה משתנה בין 0 ל-2, אז קודם כל יש לך את המלבן. הפונקציה שווה ל-y. הפונקציה fxy חיה מעל התחום המלבני הזה. ואז אתה רוצה לראות מתי x גדול מ-y, זה עושה כל כן, הכל. אבל אתה עשית פה משהו כביכול מנקודה לנקודה וביקשת לפונקציה, נכון? לא, שנייה, זה רק ציינתי את התחום. מסכימים על התחום, שזה מה שצריך, זה התחום שמתואר. בשחור זה התחום הכללי, בכחול זה התחום שאנחנו צריכים לחשב עליו את האינטגרל רק. נכון? ואז אני צריך לעשות אינטגרל כפול לפי הנוסחה הזאת. אני צריך איכשהו לפרמט את התחום הזה, לסדר אותו, לסגנן אותו שיהיה מסודר שאני יכול לעשות את האינטגרציה כפולה, ולהדביק בפנים את פונקציה הצפיפות. אז הנה פונקציה הצפיפות המשותפת, ואיך אני עושה את האינטגרל הכפול? אתם זוכרים, יש כל מיני שיטות. אז אני יכול לעשות, כן, תחום נכון ותחום נכון לפי ציר x. קודם כל לפי ציר x, לעשות מ-0 עד u, נכון? לעשות קודם כל מ-0 עד 1 זה על ציר u, נכון? האינטגרל החיצוני הוא u, אני עושה בסוף על u. והאינטגרל הראשוני אני עושה קודם כל מ-0, נכון? כאן זה הישר, u, v שווה ל-u, נכון? v שווה ל-u, y שווה ל-x, נכון? זה בין 0. אז בין 0 ל-u. בין 0 y שווה ל-x, כאילו x, u. ואז אני פותר את האינטגרל. עכשיו בוא נפתור אותו בכלל. זה מאוד דומה למה שעשינו קודם, רק צריך להציב פעולות עליונים. האינטגרל זה המקורי. נעשה... פונקציה מקורית. כן, אנחנו צריכים לעשות את האינטגרל הזה, זה ממש שיביא לנו, בואו נמשיך את זה כאן, צ'יק צ'אק. יש לנו לעשות עדיבי, לא? 0, 1, 6 שביעיות. כי יש לך... זה ממש חשוב מסה, יש לך את הספרות. כן, זה אמרת לכם שיש אנלוגיה מאוד דומה למשהו של מסות. לא, מסה עם כל המשך. אז פתרתי את האינטגרל הפנימי.
עכשיו אני מציב את הגבולות, ואז עושה עוד אינטגרל. בואו נציב את הגבולות. 1, 6 רציב V, אז יש לי פה U בשלישית, ועוד U בשלישית 4. ואז 0 לא צריך להציב, אז יש לי U, ובואו נציב שוב, 6 שביעיות, U ברביעית 4. זה פה, שב. טוב, יש לנו פה. חלקי 14. זה כנראה שפספסנו פה איזשהו משהו. זה סימן. אני רואה שהחישוב פה נכון. U ברביעית חלקי 4. U ברביעית, עשיתי פה 12, 16. ואז פה יש לנו 4 חלקי 4. לעשות 5 חלקי 16. בסדר, ומפה זה בסדר, זה יוצא... אני טוב בזה. זה חישוב של אינטגרלים. פה לא הצלחתי להבין מה עשינו. בסדר, מפה זה לחשב את זה. לא, אני אגיד, לא הצלחתי להבין אותו מבחינת את האינטגרל הבא. תחזרו על חדווה 2 פשוט, זה להגדיר את האינטגרל הזה, אתה עושה מ-0 עד 1, ואז מ-0 עד U. הציר ה-X שלך זה U לפי מה שהגדרנו מלכתחילה, נכון? כן, תחליף שמות, מה שמבלבל אותך זה נראה רק שמות. תקרא לזה X, תקרא לזה Y, תחליף את השמות, אתה תראה שזה פה בחדווה. פשוט בחדווה לא משחקים איתכם עם שמות, אז אתה רואה קצת שמות שונים, אז אתה מקבל תשתית. וקודם כל טיפלת באינטגרל שנמצא עם הגבול של ה-X, אז אחרי זה פיצלת עם הטבעי. קודם כל, V משתנה מ-0 עד U, ו-U משתנה מ-0. טוב, מה זאת? יש לנו לחשב בסעיף ד' הקובריאנס. אז כדי לחשב את הקובריאנס צריך לעשות כמה אינטגרלים. צריך לחשב 3 אינטגרלים, תוחלת של X, תוחלת של Y, תוחלת של XY. אז אני אשאיר לכם לחשב את התוחלת של X ו-Y, תוצאות, כי זה כבר דברים שראינו, זה חשב נטו אינטגרל רגיל. זה נרשום את ההגדרה, זה לעשות את זה. תוחלת של X, Y, קובריאנס זה... לא, קובריאנס שונות משמעות. איך לא לכמה נוסף? כן, איש של XY, פחות איש של XY. חשוב את זה. זה השונות של ה-X זה התוחלות, שנייה, עוד לא התחלתי, זה סעיף ד'. רוצים לעשות שונות משותפת, זה לעשות את התוחלת של XY פחות מכפילת התוחלות.
תוכלות של כל תוכנית אתם כבר יודעים, זה לעשות XFX, נכון? או פה קראתם לזה QFX, כי המשתנה יש לה אינטגרציה זיהוי, פה זה V. זה לחשב את זה, את הפילוג של X, את הצפיפות של X אנחנו חשבנו. אז צריך לעשות את זה כפול U, שנייה, את זה כפול U, ולעשות אינטגרציה של U בין 0 ל-1. עכשיו, כדי לעשות את F של Y, איך אני עושה את F של Y? אני עושה את אותו דבר, כמו שעשיתי פה, רק שאני סוכם על דיוק, כדי לחשב את F של Y, נכון? ואז זה V כפול מה שייתן לי פה החישוב על F של Y, ואז זה את האינטגרל, זה 12 חלקי 7, בסדר? זה התוחלת? זה התוכלת של Y, זה התוכלת של X. עכשיו אתה צריך לעשות את התוכלת של המכפלה. נעשה רק את זה ביחד, רגע, התוכלת של X, זה לפי V. סליחה, התוכלת של X זה לפי U. תכניס לשמות, אם אתה מסתבך עם ה-U ו-V, תקרא לזה גם X וגם פה תקרא לזה Y. במקום V תקרא לזה ממש Y קטנה, וזה תקרא לזה X קטנה, וזה יסדר לך את ה... ה-U ו-V זה מה שמבלבל אתכם, זה פשוט לא תרגלתם עם מספיק שינויים כאלה, אז זה פתאום משנה לכם איזשהו פרמטר, אז זה כאילו... בסדר, זה סימונים שונים, זה לא משנה, זה משתנה אינטגרציה, לא עקרוני. אז אני צריך לעשות U ו-V, צריך לעשות את זה, נכון? U ו-V, נכון? זה ההגדרה. ארבע ריבוע זה להגיד כאילו מינוס הסוף עד מינוס הסוף בשני הצירים. באופן כללי, זה ההגדרה, נכון? זה מה שאני צריך לעשות, אני עכשיו רק צריך לסדר את זה בהתאם לגבולות הבאמת נכונים של הבעיה פה, בין 0 ל-1, 2, אתם עדיין צוחקים, בסדר. נתראה בתקופות המבחנים. נכון, זה אינטגרל הזה. אני מניח שאתה עובד את המבחנים. קטנה. בשתי מילים. בסדר, ומפה זה... אני בודק את המטרה. לא, אני רק מנסה להבין, רק נגיד איך אני קשה להבין, איך אני חושב ש-X של U ו-X של U, זה שבאת מקודם עוד פעם לעשות עבור אחד. אם הבנת את זה, אז תבין בדיוק הפוך, לעשות את האינטגרל לפי U ולא לפי V. לעשות את האינטגרל מ-0 עד 1 ולא מ-0 עד 2. עשינו אותו מ-0 עד 2, עשינו את זה, הנה זה פה, זה מופיע פה בירוק. זה מה שעשינו, אז אתה עושה את אותו דבר, פשוט מ-0 עד 1 עם דיוק ולא עם דיוק. אני אמרתי למשתנה, אני יודע מה זה, נכון? בסדר, סבבה. לא בסדר. לא שמעתי. זה כמו כל עוד שלו. הוא מדבר איתו.
Right. Look, יהודי. אתה יודע, אני יודע שאני... יש לי איזה שוני שאני לא מבין. אבל... טוב, זה מה שיוצא פה. בסדר, אפשר להמשיך להציב כאן. אני משאיר לכם לעבור על זה. הספה הזאת שעשיתי פה לגבולות. זה הפתרון שלנו בגלל עד כדי לסדר את השבר הזה, בסדר? תעברו עם ידיים ונסיים. לא, סוף סמסטר נגמר. מה, אתה רואה לקראתי? לא, שמע, אני לא יודע, גדל מכירים פה זה לא בעיה הזמן אישית, זה סמסטר זה כבר נגמר, זהו. בוריס עכשיו נכנס בטח, טוב בואו נסיים.